בהמשך חוק הלאום מעגן בחקיקת יסוד את הדגל שלנו, את ההמנון שלנו, את סמלי המדינה ואת היותה של ירושלים בירתנו הנצחית. האם אבות הציונות לא היו חותמים על כך? מה זה אבות הציונות היו חותמים על כך? הם חתמו על כך במגילת העצמאות. ואתה לא זוכר? בן של היסטוריון? אנחנו יודעים שאתה זוכר, תגיד לי על מי אתה עובד. הם גם חתמו על המילה שוויון, אתה זוכר? אתה זוכר שהם חתמו על המילה שוויון? מפלגות מימין, מפלגות משמאל, מרכז, חרדים, אפילו השותפות היהודית הערבית, וילנר חתם על מגילת העצמאות, כי הייתה בת המילה שוויון. אתה זוכר את סלים שופי? אתה זוכר אותו? אתה זוכר את הדרוזי האמיץ? דרוזי, ישראלי, פטריוט, לא פחות ממך, שהציל אותך ואת הצוות שלך כשהיית קבור בשלג, לוחם סיירת מטכ"ל, סיכן את עצמו כדי להציל אותך. אז הוא לא ידע שאתה תהיה בן אדם מפורסם. אתה פשוט היית ישראלי, אח שלו, וזאת הייתה מדינה שהייתה שוויון בין ישראלים. אז הוא סיכן את נפשו כדי להציל אותך. ומה אתה עושה עכשיו? כשיש לך כוח, הוא כבר לא חי. אבל מה אתה עושה לילדים שלו ולנכדים שלו? זורק אותם לכלבים. סוג ב' הפכת אותם. מה אתה מציע להם עכשיו? כסף? ועדה? טרכטנברג? נגמר הסיפור, ביבי. כולם מבינים שאתה משקר.